מה זאת אומרת, זאת תקיפה מינית? לא יודע בדיוק. וואי, זה פחד. הקטע הוא שאני עברתי שם הבוקר לאסוף כל מיני דברים לשיפוץ עם פייד הפועל, ועכשיו שעברתי לראות סתם מה אחר זה שם... פייד? זה הפועל שהבאתי, סיפרתי לך. לא, לא סיפרת לי. הפועל הפלסטיני, שהגנה נמליץ, לא סיפרת לי. סיפרתי לך. מתי סיפרת לי? סיפרתי לך, הבוקר שיצאתי להביא אותו, את התעוררת. לא, לא סיפרת לי. לא משנה. זה הפועל?